שלום וברכה. במסגרת תוכניתנו היום נדבר על יפתח הגלעדי. אחרי מותו של השופט יאיר הגלעדי, עם ישראל החל לעבוד את כל אלוהי העמים שהיו בסביבותינו. את אלוהי צידון, את אלוהי פלישתים, את אלוהי בני עמון, את אלוהי מואב, את השטרות, את בעלי העשרה, כולם, חוץ מאחד, חוץ מהאלוקים. את בורא העולם שכחו אותו, עזבו אותו. הלכו לחפש להם אלוהים חדשים, שיושיעו אותם, שיתנו להם ברכה, שיתנו להם הצלחה, ובעיקר בעיקר שלא יגידו להם מה לעשות. זו הסיבה שעדיף לעבוד לעץ ואבן, כי עץ ואבן זה דבר שלא מחייב אותי. לא אומר לי מה לעשות, מה מותר ומה אסור, הכל מותר. מדי פעם אולי צריך לעשות איזה פולחן קטן, העיקר לא לעבוד את האלוקים. ואז, כפי שקרה בריטואל קבוע, האלוקים אומר לעם ישראל, אוקיי, אתם רוצים להסתדר לבד? בשמחה, אין שום בעיה, תסתדרו לבד. ואז מגיעים העמונים והפלישתים, ויענום וירוצצום. כך כותב הנביא בשופטים, סוף פרק י', עינו אותם, ולא רק עינויים, אלא גם עינוי מרוצץ. עבודה קשה, עבודה מרוצצת במשך 18 שנה ברציפות. עם ישראל נאנק תחת הנוקסים שלו. החיים לא היו קלים, ושרוצים לעשות חיים ואין חיים, אז נזכרים, יש אלוקים. אחרי 18 שנה, פונה עם ישראל בזעקה, בתפילה לריבונו של עולם, ואומר, אלוקים, הרי אתה כל יכול, תציל אותנו. ואז האלוקים עונה לעם ישראל ואומר להם, למה אתם פונים אליי? תפנו לאלוהים שלכם. איפה השטרות? איפה אלוהי צידון? איפה אלוהי מואב? איפה אלוהי פלישתים? לכו, 18 שנה הייתם איתם, תמשיכו. למה באתם אליי? שהם יושיעו אתכם, שהם יצילו אתכם. אירוני, עם ישראל מבין את הרמז, ומסירים את אלוהי הנחר מקרבם. אומרים לאלוקים, ריבונו של עולם, אוקיי, טעינו, קורה, אנחנו בני אדם, מבקשים סליחה, מתחרטים, רוצים להתקרב אליך, אבא שבשמיים. ואז כתוב ותה על שבתם של בני ישראל אל האלוקים, אומר הפסוק, זה משפט די נדיר בתנ"ך, ותקצר נפשו בעמל ישראל. כביכול, כביכול, שהקדוש ברוך הוא לא יכל היה לסבול, קצרה נפשו, שמענים את הילדים שלו. עד כדי כך. תראו כמה אבא שלנו אוהב אותנו, אבא שבשמיים. הרבה פעמים אנחנו מרגישים חסימה וחוסר התקרבות והמון שאלות אל האלוקים. האלוקים אוהב אותנו. אוהב אותנו יותר ממה שאנחנו חושבים שאנחנו אוהבים את עצמנו. כי כל המושג של אהבה מגיע מהאלוקים. כל המושג של רחמים מגיע מהאלוקים. כל זה, זה תכונות בנפש שלקחנו את זה ממנו. האלוקים אוהב אותנו, רק פעמים אנחנו מציבים מחסומים של ברזל לפני האלוקים. ואז מתרחש דבר מאוד מעניין. למעשה אפשר לומר, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. בני עמון מעלילים עלילה על עם ישראל כדי לבוא איתם למצב של מלחמה, בזמן שהם מודעים לכך שהם בני עמון הישראלים נחותים מאשר בני עמון, שהם מרוצצים אותם ומענים אותם כבר 18 שנה. מה הייתה הטענה? הטענה הייתה כך, טענה שאגב עד ימינו אנו אנחנו שומעים אותה, די לכיבוש, זכות שיבה. אתם, פנו ההמונים לבני גלעד שהיו בצפון, יושבים על אדמות כבושות. כאשר באתם לארץ ישראל, כבשתם את האדמות שלנו. אז הגיע הזמן שתחזירו. אמנם נכון, חלפו 300 שנה מאז, אבל זה לא אומר. אנחנו אדוני האדמה. נשמע מוכר, נכון? ככה פלסטינאים היום טוענים. אתם באתם לפה ב-48, כבשתם את המדינה, תחזירו לנו את השטחים שלנו, הם לא שלכם, אתם כובשים. מה האמת באמת? האמת היא כך, שאלוקים פותח את התנ"ך, פותח אותו בפסוק הבא,
בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מדוע אלוקים החליט לפתוח דווקא בפסוק זה? ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה אלוקים לא התחיל לפתוח במצוות או בכל מיני דברים הרבה יותר קיומיים? הרי כפי שראינו לאורך כל התוכניות שלנו על התנ"ך, שהתנ"ך אינו ספר היסטוריה. מאורעות היסטוריים כבירים לא נכתבו בתנ"ך, אלא אם כן היה להם משמעות עתידית. אז מה המשמעות? אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, לפני 1700 שנה, האלוקים החליט לפתוח בפסוק זה, שהוא ברא את השמיים ואת הארץ. למה? אומר רבי יצחק, שאם יאמרו לכם אומות העולם, גזלנים אתם, חמסנים, אתם יושבים על אדמות כבושות, לא מ-48, מאז שיהושע נכנס לארץ, כאן בארץ הזו היו שיבת עממי כנען, היו כאן 31 מלכים שיהושע מיגר אותם. אז אם זה כך, אתם גזלנים, תפנו, תלכו מפה, תסתלקו, די לכיבוש. פותח אלוקים את התנ"ך ואומר כך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ, ידידיי, לא שלנו, הארץ לא של הפלסטינאים, לא של הכנענים הקדמונים, הארץ לא שייכת לאף אחד, רק לאחד, לאלוקים. הארץ היא שלי, אומר האלוקים. אני הבעלים על האדמה, אני הבעלים על הארץ. הדירה הזו היא דירה שלי. אם אני רוצה, אני מזכיר אותה לראובן, ואם ראובן לא משלם שכירות ועושה בעיות והשכנים מתלוננים, אז אני מוציא את ראובן מהדירה ומכניס לשם את שמעון. הדירה לא של ראובן והדירה אינה של שמעון, הדירה היא שלי. הארץ, אומר האלוקים, שייכת לי. ברצוני, נתתי את זה לעממי כנען. וכאשר הם לא התנהגו בצורה הראויה, ולארץ ישראל יש קיבה רגישה, ברגע שלא מתנהגים כאן באופן הראוי, הארץ מקיאה את יושביה. וכך קרה, הכנענים איבדו את זכותם על הארץ, ומי שזכה בהם זה צאצאיו של אברהם, יצחק ויעקב. הארץ של האלוקים, וגם כאשר האלוקים נותן לנו את הארץ, האלוקים מזהיר ואומר, ולא תעשו כתועבות הגוי אשר היה לפניכם, ולא תקי הארץ אתכם כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. אומר האלוקים, אתם ראיתם מה היה פה לפניכם? ראיתם את התועבות שעשו עמי כנען? אל תחזרו על הטעות הזו. שמרו אמונים לאלוקים, ואז תישארו כאן דיירים לנצח. באמת, ככה זה היה, עד לפני 2000 שנה. ואז עם ישראל קצת חטא, קצת הרבה אפילו. הגיע החורבן, בית המקדש נחרב, והתפזרנו. 2000 שנה היינו בחוץ. בשנות ה-40 המאוחרות, התאספנו כאן כולנו יחד, בצורה פלאית, מכל קצוות תבל, בחזרה לבית של האלוקים. ופה האלוקים למעשה אומר לנו, רבותיי, יש לכם עוד צ'אנס. נצלו אותו. אני מחזיר אתכם בחזרה הביתה. אמנם עדיין לא בניתי את בית המקדש, אבל אני מחזיר אתכם בחזרה לביתי. תוכיחו את עצמכם. אם תוכיחו, אז הגאולה תגיע. זה אחד מ-13 עיקרי אמונה. שאנחנו מאמינים שבכל רגע נתון, המשיח יכול לבוא ותגיע הגאולה לעם ישראל. במי זה תלוי? בי, בך, בך, בכל אחד מאיתנו. אם נפעל בצורה הראויה והנכונה, נצליח. ואז ייפטרו לנו כל הבעיות של הכיבושים ושל כל הטענות שטוענים נגדנו. נגמר. יראו כולם בביאת המשיח את התגלותו של האלוקים. יבינו מי הבעל הבית. לא יהיה כאן סכסוכי שכנים. אבל זה תלוי בנו. כאשר עם ישראל היה באותה תקופה של בני עמון בשפל המדרגה, אז הטענה חזרה וקפצה לה שוב פעם. באו בני עמון ואמרו לגלעדים, אתם יושבים על אדמות כבושות. פנו אותם. זה לא היה צחוק. עם ישראל היה אז בעמדה נחותה. והעמונים היו השולטים. ושהם אמרו, תפנו ונאספו כולם יחד להילחם בקרב, נוצרה כאן בעיה מאוד קשה. מה עושים? זקני גלעד התכנסו להם יחד, עשו אספה מועצת, והחליטו שצריך אדם. אדם שאר רוח. אדם שידע לאגד את העם. אדם שידע להוביל קרב.
אדם שימצא חן בעיני אלוקים ובעיני האדם. צריך אדם מיוחד. מי יכול להיות? חשבו, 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 ואז עלה שמו של יפתח. מי היה יפתח? למעשה, שאנחנו מדברים על יפתח הגלעדי, זה עוד אחת מהדמויות ההיסטוריות, רבות העוד של עם ישראל, שעיוותו אותם לאורך השנים. יש לנו דמות שזכתה לעיוות מרשים, שזה דמותו של שמשון. שמשון הגיבור, עוד נדבר על זה. אבל הרבה מאוד חושבים ששמשון היה אדם שרירני. אם הוא היה חי בעולם שלנו, כיום, בטוח הוא היה אלוף העולם באבקות חופשית. אין לי ספק, הוא גם היה מנצח. גיבור, שרירן, אדם שבסוף ימיו הצליח לדחוף עמודים ולמוטט בית. לא יודע אם יש אנשים שמסתובבים היום בינינו שיש להם עוצמה כזו. בולדוזר. יש אפילו הקימו מכון לפני, לא יודע אם קיים כיום, או לפני 10-20 שנה, היה רשת של מכונים שנקראה בשם מכון שמשון. אולי אתם זוכרים? מכון שמשון. אותי תמיד עניין איפה שמשון התאמן. זה היה עוד לפני שהקימו את המכונים הללו לפני 3,000 שנה, אז איפה הוא התאמן? שמשון למעשה היה גיבור, אבל לא במושגים שאנחנו מציירים את זה. הראיה הפשוטה. כאשר אנחנו קוראים בפשטות, אני לא מדבר עוד להעמיק את הפסוקים הפשוטים בספר התנ"ך, אנחנו רואים ששמשון היה אדם ממוצע, אולי ומטה, צנום, נכה. אומרת הגמרא, בלעם היה נכה ברגל אחת, שמשון היה נכה בשתי רגליו. היה נכה. הראיה החזקה ביותר ששמשון לא היה גיבור. תגידו לי, אדם שמתאמן באבקות חופשית, מגיע יום המאבק, ניגש לספר, אומר לו, תעשה לי קרחת. לפעמים עמוד על לעשות שיער ארוך, לפעמים קרחת. אומר לו, תעשה לי קרחת. האם ברגע שהוא מסתפר ועושה קרחת, אז השרירים שלו נובלים? יש דבר כזה? אתם מכירים דבר כזה? לא נמצא. השריר זה בידיים. אם הוא יתאמן טוב, יהיה שרירן. עם שיער, בלי שיער, מה זה משנה? שמשון לא. כוחו הגיע, הכוח הרוחני שלו הגיע דרך השערות. נזיר אלוקים מבטן. נזיר אלוקים שדרך אותה נזירות היה אלוקים מוריד לו כוח שמימי, כוח עליון. לכן לפני כל מעשה גבורה כתוב, ותצלח עליו רוח השם, וישסהו כשסה הגדי, שיסה את כפיר האריות. תפס ותצלח עליו רוח השם, תפס 300 שואלים, קשרם זה בזה ותקע לפידים ושלח אותם בשדות הפלישתים. כאשר הוא בא להפיל את עמודיו של אותו בית שהיו רק על הגג 3,000 איש, מכל החשובים של אנשי פלישתים בעיר אשקלון, הוא פונה אל האלוקים ואומר לו, חזקני נא ואמצני נא אך הפעם הזה. הפעם הזו בלבד. זאת אומרת, כל הכוח של שמשון היה כוח רוחני, לא כוח גשמי. שמשון היה עובד השם, 20 שנה שפט את עם ישראל. שמשון היה שופט וגם נביא. היה אדם במדרגה מאוד גבוהה. אבל מה, לקחו את זה כיום ועיוותו. שרירם. ודאי שזה לא דמותו של שמשון התנכי גדול של יון. אותו דבר גם על יפתח הגלעדי. הפסוק בספר התנ"ך, פרק י"א, פותח ואומר כך, יפתח הגלעדי היה גיבור חיל, והוא בן אישה זונה, ויוולד לגלעד את יפתח. כשאני קורא בשטחיות את הפסוק, עולה לי כאן דמות של אדם לוחם רחוב, גיבור חיל, גם המקצוע של אמא שלו, ככל הנראה, לא היה מהמקצועות המכובדים ביותר. אבל אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבדיוק ההפך כתוב בפסוק. בדיוק הפוך. אני קורא שוב פעם. יפתח הגלעדי היה גיבור חיל, והוא בן אישה זונה, ויוולד לגלעד את יפתח. איך הפוך? תראו דבר מעניין. התנ"ך כתוב בשפה של קודים. בשפה שבה יש משמעות לכל הגדרה. יפתח היה גיבור חיל. בוא נדפדף בספר התנ"ך ונחפש עוד מקום של גיבור חיל. הפעם הנוספת שאנחנו מוצאים את זה, זה בפרשת יתרו בספר שמות. כאשר מגיע יתרו שהיה חותנו של משה רבנו למדבר, ורואה את משה יושב מהבוקר עד הערב ושופט מיליוני אנשים שבאים כל אחד עם השאלות שלו והטענות שלו, משה יושב מצאת החמה
ועד השקיעה. אומר יתרו למשה, עד מתי אתה תהיה השופט? עד מתי תיקח את כל העם הזה על הגב שלך? אתה תתמוטט. אתה לא תחזיק מעמד. חבל. אומר יתרו למשה רבנו, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונא בצע. קח לך דמויות בתוך עם ישראל שיהיו לך ככוח עזר, ושפטו איתם, ואז הוא בונה לו הערכיה שיפוטית מאוד ברורה. שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, שבמידה ששרי העשרות לא מסתדרים, פונים לשרי החמישים, אם לא לשרי המאות, אם לא לשרי אלפים, ואם לא, אז מטריחים את משה רבנו. מערכת שיפוטית. ואיך הוא מגדיר את זה? אנשי חיל. איש חיל, גיבור חיל, אלה הם דמויות של אנשים שערי רוח. שערי רוח, אנשים שיש להם רמה רוחנית, קומה רוחנית גבוהה, וכך היה גם יפתח. היה גיבור חיל מבחינת הזה, הוא הגיבור הכובש את יצרו. תכף אנחנו נראה איך זה הגיע לידי ביטוי. והוא בן אישה זונה, ויוולד לגלעד את יפתח. אם אנחנו חושבים שאישה זונה, הכוונה במובן הפשטני של המילה, אז איך הפסוק ממשיך ואומר שלגלעד נולד את יפתח? כי מאישה פרוצה, אולי נוכל לדעת את האם, אך לעולם לא נוכל לדעת מי היה האב. איך נדע מי זה האבא? ופה הפסוק מעיד, זאת אומרת, זה אלוקים אומר לי, דע לך שיפתח היה בנו של גלעד. איך? אלא באמת, אישה זונה אינו במובן הפשטני. בתקופה ההיא, עם ישראל היה מתחתן בתוך השבטים שלו. לאחר מכן התחתנו, היה לזה סיבה מאוד מאוד פרקטית, שקשורה לנחלות, שלא תיסוב הנחלה משבט לשבט. יפתח, נשא, אישה, זרה, אישה שלא הייתה מבני השבט. על כן היא נקראה בשם אישה זונה, כי הייתה לו אישה שהייתה מבני השבט, ולכן הבנים של אותה אישה שנאו את יפתח, שהוא היה כביכול שהגיע מאישה שהיא אישה זרה. הפסוק אומר, הרמב"ן מסביר במקום, מפרשי המקרא מסבירים, שלמעשה אשתו של יפתח לא הייתה אישה בכתובה ובקידושין כפי שאנחנו עושים, אלא פילגש. לא במובן, שוב פעם, לא במובן שאנחנו מתכוונים היום פילגש, אלא פילגש במובן ההלכתי, זו אישה לכל דבר של הבעל, אך אישה ללא זכויות. ללא כתובה, אין לה את הזכויות לדרוש, במידה והגבר נפטר, או במידה שיש גירושין, לדרוש את כתובתה. האישה הזאת הייתה ללא כתובה, הייתה אישה זרה. לכן גם כן, הסתכלו על יפתח כאיש זר. יפתח, כתוב שהאחים שלו שנאו אותו. יפתח לא נלחם, לא התמודד. ברגע שהאחים נלחמו בו, קם והלך לו לארץ טוב. ארץ טוב. אגב, תגידו לי, ארץ זה זכר או נקבה? ארץ נהדרת? ארץ יפה? אז איך פה כתוב בפסוק, וילך לו אל ארץ טוב? היה צריך להיות כתוב ארץ טובה. היכן האות ה' של הטובה? למה זה נקרא ארץ טוב? מיד נבאר את הנקודה הזו. אבל שימו לב, כל מילה מדוקדקת. התנ"ך הוא ספר מדוקדק ומסונן ב-13 נפות של משי. הכל כתוב לתכלית הדקדוק. הוא הלך לשם ושם התאספו סביבו אנשים. הוא הפך להיות כמנהיג באותה ארץ טוב, אגב זה לא מקום בארץ ישראל. הופך להיות שם המנהיג, ועכשיו אנחנו חוזרים בחזרה למה שפתחנו בתחילה. זקני גלעד, מה חושבים בדעתם, מי יכול להנהיג אותנו? רק יפתח הגלעדי. אדם שוויתר, אדם שכבש את יצרו. אדם שסלח, אדם שמחל, אדם כזה יכול לעמוד בשעת צרה לעם ישראל. והם פונים והולכים להם לארץ טוב. הם מגיעים לארץ טוב, ושם הם מחפשים את יפתח, והם פוגשים אותו. אומרים לו, יפתח, תשמע, יש לנו צרות, יש לנו בעיות, אנחנו צריכים ישועה, אנחנו צריכים עזרה. יפתח אומר להם, למה באתם אליי? ואתם סנתם אותי, ותגרשוני מאיתכם. אתם שונאים אותי. אל תספרו לי עכשיו סיפורים שאתם אוהבים אותי. כי אתם גירשתם אותי וסניתם אותי. לא שהזקנים גירשו אותו, זה הסכסוך בתוך המשפחה, הוא והאחים. אז למה בכל אופן הוא פונה בטענה אל הזקנים? הסיבה היא שעם ישראל נחשב כיחידה אחת, כעם אחד. וברגע שאחד מהעם חוטא, האחריות היא אחריות על כל העם. בתלמוד מופיע שפרתו,
של רבי אלעזר בן עזריה הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה שלא ברצון חכמים. זאת אומרת, היה יוצא במהלך השבת, הייתה יוצאת עם איזה תכשיט בין הקרניים, דבר שאסור, מדינה הוצאה לצאת בשבת. לא קשור. פרתו של רבי אלעזר בן עזריה. החכמים כביכול הקפידו על רבי אלעזר בן עזריה. התלמוד שואל במקום, רבי אלעזר בן עזריה הייתה לו פרה אחת? רבותיי, רבי אלעזר בן עזריה היה עשיר גדול. כל שנה הוא היה מפריש עשירית מראשי הבקר שלו, והעשירית הייתה 13,000 ראשי בקר, זאת אומרת גידול שנתי של 130,000 ראשי בקר. זה האדם שאתה מדבר על פרה? אומרת הגמרא אמת, אמת ויציב, זה לא הייתה הפרה שלו, זה הייתה הפרה של השכנה. אז למה אתה תולה את הפרה בו? אלא כיוון שלא מיכה בשכנתו, אתה צריך להגיד לגברת, תורידי את אותו קישוט שנמצא בין הקרניים של הפרה, תורידי אותו, לא מכובד, לא מקובל. לא מיכה בה, נתפס על העוון שלה.